עוד עולמים, ניצולת שואה שהביאו אותה מארצות הברית כאן להתאמן באפר ארץ ישראל, ולכבודם של כל ניצולי השואה בארץ ובעולם, שהקדוש ברוך הוא ייתן להם כוח, כי בזכותם ובכוחם אנחנו כאן בארץ ישראל. נאחל לכולנו שנה טובה וגמר חתימה טובה. נתפלל לשלומם של חיילי צבא ההגנה לישראל, לביטחונם, לשלומם של שוטרי משטרת ישראל, של כוחות הביטחון, שהשם ישמור צאתם ובואם מעתה ועד עולם. אשרי יושבי ביתך. אשרי יושבי ביתך, עוד יעללו חסל, אשרי עם שככה לא, אשרי עם שאדוני אלוהיו. תהילה לדוד, ארוממך אלוהי המלך, ואברכה שמך לעולם ועד. בכל יום אברכך ואהללה שמך לעולם ועד. גדול אדוני ומהולל מאוד, ולגדולתו אין חקר דור לדור. ישבח מעשיך וגבורותיך, יגידו הדר כבודותיך, ודברי נפלאותיך עשיך, ועזוז נורותיך יאמרו. וגדולתך ספיר הנה זכר, וטובך יביאו, וצדקתך ירננו חנון ורחום אדוני. ירך אפיים וגדלך, עשה טוב אדוני לכל, ורחמם וכל מעשיו ידוך אדוני כל מעשיך, וחסידיך יברכו, הכבוד מלכותיך יאמרו, וגבורתך ידבר עלות, יהיה לבני אדם גבורותיו כל אדם, מלכותו מלכותיך מלכות כל העלמים, וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים, וזוקב לכל הכאופים, הנה כל אליך יספרו, ואתה נותן להם דורלם בעיתו. פותר את ידיך ומשביע לכל חי רצון, צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו, קרוב אדוני לכל קוראיו ולכל אשר יקראו באמת. רצוני רב יעשה ואת שבתם ישמע ויושיעם, שומר אדוני את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פי ויברך כל זעם קדשו עולם ועד. וענה רוחי אמתה ועד עולם. הללויה, התגדל והתקדש שמרבה, ועל מדי ברכי אותי, וימליך מלכותי, ויצמח פורקני, ויקרב משיחי, בחי יכון וביום יכון, ובחיי דרך עובד ישראל, בעגלה ובזמן קריב, אמרו אמן. יש מרבה מברך לעלם לעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה על שמי דגושה בריחום. לעילה מן כל ברכתה, שירתה, דושברתה ונחמתה, דמירן בעלמה, ואמרו אמן. בן אדם מלך נראה דם, קום קרע בתחנונים.
צודק גבר, ויתגבר לתבדנות על חטאים. המרחם הוא ירחם עלינו כרחם ועל בנים לך אדוני הצדקה ולנו בושת הפנים. ונשובה אליך כי מנך פשוטה, שבים אליך בכל לב, ורחמך רבים באו לפניך. דלתך דפקנו רחום וחנון, מלפניך מלכנו רקם אל תשיבנו. שומע תפילה, שומע תחינה, יבואו אליך רוחות, הנשמה לך והגוף פעו לך, הנשמה לך והגוף פעו לך, צור השן דומה לך, הנשמה לך והגוף פעו לך. אתה נועל שמך, בעבור שמך, שמך נקרא לנו, שמך נקרא בקרבנו, אלוהינו בושנו במעשינו, אין לנו פה להשיב, כי רבו משובותינו, אתנו עם אבותינו. מה נאמר לפניך אדוני אלוהינו? מה נאמר לפניך יושב מרום? הלא הנסתרות והנגלות אתה יודע רזי עולם, אתה חופס כל חדרי בטן. אין דבר נעלם ממך. אם אבוננו אנו בנו, אם אבונות תשמו ים, כי מחסה לך, כי מחמה כה חיים, כי לא על צדקותינו אנחנו מפילים תחנו לפניך, כי על רחמך הרבים. למענך אלוהי רצה עם לך שיחר לחלות פניך במעמד השחר. למענך אלוהי דלמי מצולות ים סבר ראש וילן בבטן עודם ושיב ים ושור לחצם ועונים ועל תפן למריים ואת אוזן לשבם בתפילת השחר. למענך אלוהי ועשה לטובעות
וכון נפשות עצובות למי ישע צמאות וקבץ נידחים פזורים בכל פאות אשר מרוב תלאות או המאוד שחר למענך אלוהי יהמו רחמך וממעון שמך שמע כל עמך סובל אפך כצפך וזמך ומנסו עמך ליבה מאוד שחר למענך אלוהי דן לך תרחם ושמחם מגונם ובעצתך תנחם והפלה חסדך וחוסנה ורחם עמוסים מבטן ומרחם ישחר אדוני שמע, אדוני סלחה, אדוני יקשיב ועשה אל תחר למענך אלוהי, כי שמך נקרא לך לבמך, שבנו אדוני לך ונשובה. עדש ימינו כקדם, שבט יהודה בדוח הקומצר, מקווים ישועתך ואותו בנים. עמוד בפרע זמן נהיה לשחוק יונתך עד שערם המת הגיע אבל לנו עזרת מצר עד אש ימינו בגלות ישן זכור בניך בארץ לא להם קצה נחתם גלה לגל מודע שבתנו תעלה לשמי מרומים אל מלך יושב על כיסא רחמים אל מלך יושב מקדם וכן כתוב בתורתך וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם ויקרא בשם אדוני ושם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני אדוני אל רחום אפיים ורב חסד ואמת נוצר חסד לאלפים נושא עוון ופשע וחטא ונקה קיימת אברהם רחימה רחמנה כימד אברהם רחימה רחמנה התקרלן כימד יצחק עקדה רחמנה התקרלן כימד יעקב שלמה
רחמנה, התקרד כעמי דמשה נביאה. רחמנה, התקרד כעמי דאהרון כהנא. רחמנה, התקרד זכות דיוסף צדיקה. רחמנה, התקרד כעמי דדוד מלכה משיחה. רחמנה, התקרד כעמי דפנחס קנא. רחמנה, התקרד צלות עדי שלמה מלכה. רחמנה, ערב ימינך ועצמך פורקנך. רחמנה, בחיסופי הפינתן על המקרה כמה רחם ענן. רחמנה, גלי גבורתך ופרוקלן. רחמנה, דינה נפק לי נהורה. רחמנה, דינה דחיית וגזור ענן. רחמנה, הדרך שבי עלן. רחמנה, ולא תתפרה כעובדה נבי שמינן. רחמנה, זיבח אשרי עלן. רחמנה, זכוון רפס לן. רחמנה, חשוב עלן את הבבן. רחמנה, אתה בבן, סגיין הייתי עליו. רחמנה, התגלגלו רחמך עליו. רחמנה, כתבינן בספרה דחיה. רחמנה, כתבינן בספרה דרחמה. רחמנה, כתבינן בספרה דצדיקי וחסידי. רחמנה, כתבינן בספרה דישרי ותמימי. רחמנה, כתבינן בספרה דפרנסת אדמתה ומזונת תווה. רחמנה, כבו שלמתה ורוגזה מינן. רחמנה, לא תעבד גמיר עלן. רחמנה, בכל ושבוק לחובין ולהוויין. רחמנה, נהור טובח הנהר עלן. רחמנה, סעיד וסמיך הבלן. רחמנה, ודימנה תלתיו. רחמנה, פתח שמיה לצלוטין. רחמנה, צלותן אקבל ברעבה. רחמנה, קבל צלותין ובאותין בעידן הקטין. רחמנה, רחם על נשמתין. רחמנה, שאתה תבטע איתי עלן. רחמנה, טוב ומרוגזך. רחמנה, ולא נהדר רקם מן כמך. בדין ויעבור, ויעבור אדוני על פניו ויקרא. נוצר חסד אלפים, נושא עוון ופשע, מרת האבן נקה, סלחת לנו ונרדתנו ונחלתנו. אנשי אמון, אנשי אמונה עבדו בה
באים בכוח מעשיהם, גיבורים לעמוד בפרץ, דוחים את הגזרות, היו לנו לחומה ולמחסה ביום זעם, זועחים ולחשם, חמה עצרו בשבם, תרם כרעוך עניתם. כאב ריחמת למענם, לא ישיבות הפנם ריקה מרוב אמנו ועבדנום, נאספו מנו בחטאינו, שרו הם עלים נוחות, עזבו אותנו להנחות, פסו גודרי גדר, צומתו משיבי חמה, קמים בפרץ עין ראויים, לרצותך אפסו, שוטטנו בארבע פינות, תרופה לא מצאנו, שבנו אל לשחר בצליחתנו, אל מלך יושב על כיסא רחמים ומתנהג בחסידות, מוכל אבונות עמו מעביר ראשון ראשון וסליחה לפושעים. זכור לה היום ברית שלוש עשרה, כמו שהודעת לענב מקדם, וכן כתוב בתורתך, וירד אדוני בענן, ויתייצב עמו שם, ויקרא בשם אדוני ושם נאמר, ויעבור אדוני על פניו, ויקרא תמנו מרעות, שחנו עד לימוד, רחום כך עם ידתנו, צעקנו בפינו חתנו, עליון רחמך מעולם, ניחם על הרע, לא תתעל המיתות כאל, כי בצרה גדולה, היוודה לעיני הכל, אטום פה שטן, וזו בו מידו מהמון מליסטום לצדקנו, יגיד יושרנו דרכך רחום וחנון, גילית לנאמן ביום כזל ונחי אמונתך, הודעת לו אל מלך יושב על כיסא רחמים ומתנהג בחסידות. זכור לנו היום ברית שלוש עשרה,
כמו שהודעת לעניו מקדם, וכן כתוב בתורתך, וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם, ויקרא בשם אדוני, ושם נאמר, ויעבור אדוני על פניו, ויקרא. וסלחת לעווננו חטאתנו, ונחלתנו. אלוהינו ואלוהי אבותינו, אל תעשי מנו חלת, אוחז עדיך במשפט. בבוא תוכך נגדך שמנו מספרך, אל תמרח כשתך לחקור מוסר חמך, יקדם רוגזך. דלות פסים בשוריך, קרב צנק מלך, הורינו בזעקנו לחצה משורתן, בפגיעה בשלשים שמות העולתה, פתח חברי. זכור נעמת עדות, לא תשכח פי זרוך אותם, דודת עתיר סוד חסים בלימודיך, תבור הגן השר נר לסר המזק. ידי את ישראל, אשר ידע רוחה, מכר את הגויים, אשר נעוד ארוך כנשים למצרון, נקודים אסירי. התקווה, ריבונו של עולם, את ותי עליו ועולות קרונות וחמורות. יצריה לילות ברש אני תעולל, ליבי בעיניי לחתו יאותו, ושאר יברי לעשות הרע בנרע התלחשו, ויען אשר עברתי על מצוות עשה ועל מצוות לא תעשה, אולי ישמע כל בכי נורא לילה, אקרא יומם וערים קולי על פשעי ומעלי, את מקצת חטאי אני מזכיר לבני צופי עתידות, והודיה לפשעי וזדוני, הלילה הזה לאדוני. אנו בושנו במעשינו ונכלמנו בעוונותינו, אין לנו פה להשיב ולא מצח להרים ראש, אנה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, תבוא לפניך תפילתנו ואל תתעלם מלכנו מתחינתנו, שאין אנחנו עזי פנים וקשי עורף לומר לפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, צדיקים אנחנו ולא חטאנו, אבל חטאנו, עבינו ופשענו ועברנו אנחנו ואבותינו ואנשי ביתנו, חטאתי הודיעך ועווני לא כיסיתי, אמרתי אודה לפשעי לאדוני ואתה נשאת אבל חטאתי סלע, ונאמר מכסה פשעיו לא יצליח, הוא מודה ועוזב ירוחם, הוא מודה ועוזב, אוי ועוזב ירוחם, אשמנו אכלנו מאכלות אסורות
מצוות, בגדנו, ביטלנו תורתך ימים ולילות, גזלנו, גנבנו וגאינו, דיברנו דופי ולשון הרעה, דיברנו אחד בפה ואחד בלב, וכל דיבורים אסורים הבינו, עירנו עירורים רעים ובאנו לידי תומת קרי, והרשענו, ביעדנו עצמנו לדבר עבירה, זנו, זנינו אחר ליבנו ועינינו, חמסנו, חמדנו, דפנו שקר ומרמה, יעצנו את סות רעות, עד אין חקר, כזבנו, כעסנו ודרפנו נפשנו באפנו, לצנו, לוצצנו, מרדנו, מרינו דבריך הטובים, מרדנו במלכות שמיים, מרדנו במלכות בית דוד, ומאסנו בבית המקדש, ואותם אנחנו מבקשים. נייצנו, נייפנו, נשבענו לשווא ולשקר, נדרנו ולא שילמנו, שררנו, סוררים ומורים היינו, עבינו, עברנו על מצוות עשה, עברנו על מצוות לא תעשה, עברנו על כריתות ומיתות בדין, בפרט לנבריאו לשבתות, עברנו על חילול השם, פשענו, פגמנו מאות ברית קודש, צררנו, ציירנו יבהם, קישינו עורף, קלקנו צינורות השפע, רשענו, רעים לשמיים ולבריות, היינו, שיקרנו, ושירדנו זרע קודש לבטלה, ובראנו משחית לחבל. גם מחלפנו נמצאו, דם נפשות אביונים נקיים, והנה דמעת העשוקים, ואין להם מנחם. ליבי, ליבי, על הלב, מאי, מאי, על הרוגם, תיעבנו, תהינו ותיעדנו, מסרנו מצוותיך ומשוותיך הטובים ולא שווה לנו, ואתה צדיק על כל הבא עלינו, כי אמת עשית, אנחנו הרשענו. אשמנו מכל עם, בושנו מכל גוי, גלה ממנו מסוס, דבי לבן מחתנו, יחבל לבינו ונפרע פרנו, זבול מקדשנו חרבה עבוננו, תירתנו הייתה לשם, יפי אדמתנו לזרים. לעינינו השקוע מלאנו, ממושך ומורד ממנו, נתנו עולם עלינו סבל לשכבנו, עבדים אשנו, בנו פורקן מידם, צרות רבות צבע עבונו קראנו חד, עונה אלוהינו, הרחקתם ממנו בהמוננו, שבנו מאחר ירדתנו כזון, ועבדנו ועדיין לא שבנו מתייתנו, ואחנאיס פנינו ונקשי אופנו, נאמר לפניך אדוני אלוהינו, ולעמדנו צדיקים אנחנו, ולא חטאנו. לאדוני אלוהינו הרחמים והסליחות. לאדוני אלוהינו הרחמים והסליחות. אל נא תשת עלינו חטאת. חטאנו צורנו, סלח לנו יוצרנו. אנחנו הולכים כולנו כאיש אחד, בלב אחד, לומר שמע ישראל, עם כל החיילים שמסרו נפשם על קידוש השם, עם כל יהודים לכל אורך הגלות, שמרו על האמונה, על עם ישראל, על התפילה, על התורה, מסרו נפשם עם הפסוק הזה. כולנו עכשיו איתם כאיש אחד, בלב אחד, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא
היו האלוהים. בחירי סגולה עונים גלגלי מעלה עומרים דגולי סגולה עונים אדוני מלך אדוני מלך אדוני ימלוך לעולם ועד אדוני ימלוך לעולם ועד אדוני מלך אדוני מלך אדוני ימלוך לעולם ועד בטרם שחקים והרקים נמתחו ועד לא מאורות זרחו והארץ כבגד תבלה ושמיים כעשן ימלחו עד לא עשה ארץ וחוצות ובהכינו יצורים עלי הארצות ועת יקבץ תפוצים מארבע תפוצות מיוחד בי אשר יהיה, הוא היה והוא יהיה, וממיתו חיין לפניו, נצר לו ואחריו, לא יהיה. אחד אלוהינו גדול, אדוננו קדוש ונורא שמו, כי גדול מעל שמיים חסדך, ועד שחכים אמיתך, כי גדול אתה ועושה לשלוט אתה, אלוהים לבדך שבור חמתך, אלוהים אשר להודו חבל מלמחות אשר בשמך, לא קרה, ולקדושת שמך עשה ולא לנו, לא לנו אדוני, לא לנו, כי לשמך תן כבוד לחסדך, אבל אמיתך, למה יאמרו הגויים, הנה אלוהים, ואלוהינו בשמיים אחד, אלוהינו בשמיים, עדותינו בכל יום פעמיים חי וקיים, מלא רחמים, מלא זכיות, כל אשר חפץ עשה בשמיים וארץ, אין מי יאמר לו מה תעשה ואין מי יאמר לו מה תפעל. כי הכל מעשה ידיו, אלוהינו שבשמיים שמע קולנו וקבל תפילתנו ברצון. אלוהינו שבשמיים אל תעבדנו בגלותנו, עבד ואשמיד כל הקמים עלינו לרעה. אלוהינו שבשמיים התחזכו ואל תשכחנו. ברכת לחמנו ועת ממנו, בשרנו בשורות טובות, בטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות. אלוהינו שבשמיים גזור עלינו גזרות טובות, גלה כבוד מלכותך עלינו מהרה. אלוהינו שבשמיים דרשנו חיים אצלנו, דרוש דמנו מיד קמנו. אלוהינו שבשמיים מאתר לנו היום וכל יום בתפילתנו, אחזירנו בתשובה שלמה לפניך. אלוהינו שבשמיים אל תמישנו מסברנו ונקרא ואתה תעננו אלוהינו שבשמיים זוכרנו וזכרון טוב מלפניך זכנו בדיננו אלוהינו שבשמיים חמול עלינו ואל תפנו ואל עול עלינו חוס ורחם עלינו אלוהינו שבשמיים תארינו מתאומות אבוננו תארינו מתאומותינו אלוהינו שבשמיים אמונה רחמך עלינו אלוהינו שבשמיים כותבנו בספר חיים טובים כותבנו בספר צדיקים וחסידים, כותבנו בספר ישרים ותמימים, כותבנו בספר זכיות, כותבנו בספר מזונות ופרנסה טובה, כותבנו בספר מכילה וסליחה וכפרה, כותבנו בספר גאולה וישועה, אלוהינו שבשמיים כבושת כובשנו, כללת סימנו, אלוהינו שבשמיים למען החסים לא למעננו, לחצת לוחצנו, לחמת לוחלם. אלוהינו שבשמיים עלי משאלות ליבנו לטובה לעבודתך אלוהינו שבשמיים נקום את נקבתנו נקום נקבת דמתך השפוך אלוהינו שבשמיים סמוך את נפילתנו סמוך את זוגת דוד הנופלת אלוהינו שבשמיים ענה את עתירתנו עננו ביום קוראנו לך
ענה מעננו, אלוהינו שבשמיים פדנו בידי כל אויבינו, פדנו בידי יצרנו הרע. אלוהינו שבשמיים צווה איתנו ברכותיך, צווה איתנו ישועותיך, צדקנו משפטיך. אלוהינו שבשמיים, קרב לנו קץ הגאולה. קרב לנו יום הישועה. קרבנו לעבודתך ויראתך, כרע רוע גזר דיננו. קבל ברחמים רצון את תפילתנו. אלוהינו שבשמיים, ריבה ריבנו וגלנו. ראה בעוני עמך ישראל, רפא כל חולי עמך ישראל, רפא כל חולי עמך ישראל. ראה בתוך הקשה והפרנסה, אלוהינו שבשמיים שאת שבתנו, שית שלום בינינו, שית שלווה בארמנותינו. אלוהינו שבשמיים תן שלום בארץ, תן שבה בעולם, תן שלום במלכות, תן תן לו מטל וחביתו בארץ, תן זרע לזורע ולחם לאוכל, תן לחם לפי התו לסופה. אלוהינו שבשמיים תיקון תפילתנו כתורת לפניך. אלוהינו שבשמיים עשה עמנו אות לטובה, עשה עמנו אות לישועה, עשה עמנו אות לרחמים. ירו שוננו ובושו יחזו אבינו ויקלמנו, כי אתה אדוני עזרתנו וניחמתנו. ברוגז רחב תזכור, ברוגז אהבה תזכור, ברוגז עקדה תזכור, ברוגז תמול וסגור, בית הברית ואל תפר ברית רע איתנו, עננו בעת ובעונה הזאת. עננו אבינו, עננו בוראנו, עננו גואלנו, עננו דורשנו, עננו עוד והדר, עננו ותיק ונחמות, עננו זך וישר, עננו חי וקיים, עננו טהור עיניים, עננו יושב שמיים, עננו כביר כוח, עננו לא לחפץ ברשע, עננו מלכי המלכים, עננו נורא ונשגב, עננו סומך נופלים, עננו עוזר דלים, עננו פודה ומציל, עננו צדיק ומצדיק, עננו קרוב לכל קוראיו באמת, עננו רם ונישא, עננו שוכן שחכים, עננו תומך תמימים, עננו, עננו, אלוהי אברהם, עננו.
שלום וחנון עננו. רחום וחנון חטאנו לפניך, רחם עלינו. אלה רחום שמח, אל חנון שמח, רבעוני אמך, חמה לעולמך. אל אדיר שמח, אל ברוך שמח, אל גדול שמח, אל דגול שמח. אל אדור שמח, אל ותיק שמח, אל זכאי שמח, אל חונן שמח. אל טהור שמח, אל יחיד שמח, אל כביר שמח, אל אלעד שמח. אל מלך שמח, אל נורא שמח, אל סומך שמח, אל עוזר שמח. אל פודי שמח, אל צדיק שמח, אל קדוש שמח, אל רחמן שמח. אל שדי שמח, אל שומר שמח, אל תומר שמח, אל תמים שמח. אדוני חוננו והקימנו, אדוני ביום ישועתם עשרנו ורחמנו, אדוני גלגל המון רחמך עלינו, אדוני אמון רחמך עלינו, אדוני קח אותם הלב היום סימנו, אדוני ריבה ריבנו ולוחם לוחמנו, אדוני ברך את לחמנו ואת ממנו, אדוני יעשה למען שמך, אדוני יעשה למען אברהם אזרחת ממך, אדוני יעשה למען יצחק נעקד באולמך, אדוני יעשה למען יעקב נהנה בסולם ממרומך, אדוני יעשה למען משה נאמן בכל ביתך, אדוני תעשה למען אהרון כרם בריך ותומך, אדוני יעשה למען זכות יוסף אסיר צדיקך,
אדוני עשה למען מלך דוד נעים זמירותיך. אדוני עשה למען פנחס זך כינני שמך. אדוני עשה למען מלך שלמה בן הרייט ישמך. אדוני עשה למען ההוגים ושרובים על ייחוד גשת שמך. אדוני עשה למען שמך. עשה למען שמח, עשה למען עמיתה, עשה למען בריתה, עשה למען גדולה, עשה למען עתה, עשה למען עדה, עשה למען ביודה. עשה למען זכר, עשה למען חסדה, עשה למען טובה, עשה למען יושרה, עשה למען כבודה. עשה למען לימודה, עשה למען מלכותה, עשה למען נצחר, עשה למען סודה. עשה למען עוזר, עשה למען פרח, עשה למען צדקתה. עשה למען רשותה, עשה למען רחמותה, עשה למען רשותה, עשה למען תורתך. עשה למען אברהם יצחק ויעקב. עשה למען משה ואהרון, עשה למען יוסף דוד ושלמה, עשה למען ירושלים עיר הקודש, עשה למען ציון משכן כבודך, עשה למען חורבן ביתך, עשה למען שימות היכלך, עשה למען ישראל העניים, עשה למען ישראל הדלים, עשה למען ישראל שרויים וצרות, עשה למען יתומים ואלמנות, עשה למען יונקי שדיים, עשה למען גמולי חלב, עשה למען תינוקות של בית רבן, שלוחת. עשה למען חיים לא למעננו, עשה למענך ואושיינו, אושיינו ועננו היום וכל יום ויום בתפילתנו, כי תהילתנו אתה, דענל עניה, דענל השיקה, דענל יתבירי ליבה, דענה לשפלי דעתה, דענה למקיחי רוחה, דענה לאברהם אבינו בהר המוריה, דענה ליצחק על גבי מטבחה, דענה ליעקב בבית אל, דענה ליוסף בבית הסירר, דענה למשה ואבותינו על ים סוף, דענה לאהרון במחתה, דענה לפנחס בשיטים, דענה ליהושע בגלגל, דענה לאלי ברמה, דענה לשמואל במצפה, דענה לדוד ולשלמה בנו בירושלים, דענה לאליהו בהר הכרמל, דענה לאלישע ביריחו, דענה לחזקיהו בחלותו, דענה ליונה בימי הדגה, דענה לחנניה מישאל ועזריה בגועתון נורה יקידתה, דענה לדניאל בגובה דאריה ואתה, דענה למרדכי ואסתר בשושן הבירה, דענה לעזרא בגולה, דענה לחוני במעגל, דענה לצדיקי וחסידי ובמדי בכל דר ודר, עננן, חמנה עננן, חמנה עננן, חמנה סדיב, רחמנה פרוק, רחמנה תתמלא רחמין, רחם עלנה, ועל כל אנשי ביתנה, ועל כל ישראל חנה, מחשכה לנורא פקינן, בדיל שמח רבה. יא שמה אביונך, אבינו לבניך, אל תעלה מאוזניך. אבותם ואבונם חברו בזדונם, ואם לא תעשה למענם, עשה צורי למענך. ומחה היום חובם, דמעת פניהם תשעה, וזוכת אל תורך, הולך בדרך נכוחה,
יא שמה אביונך, אוכלים פניך. זיכרון לפניך בשחק לעד בספר יוחק, ברית עולם בל יומחק. קוראיך באים לקוד בצרה כדה תשקוד, בצונך ורחמים תפקוד. עוררה גבורתך להקיץ נרדמים, למענך תפתח הרדים נדמים. להמשיך רחמך ברא סדר המשמי מרומים, אל מלך יושב על כיסא רחמים. אל מלך יושב על כיסא רחמים, נהג בחסידות. שהודעת לענב מקדם, וכן כתוב בתורתך, וירד אדוני בענן ויתייצב בשם אדוני, ושם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני אדוני יעל רחום וחנון ערך אפיים ורב חסד ואמת, נוצר חסד לאלפים, נושא עוון בפשע וחטא ונקה, סלחת לעוונם חטאתנו ונחלתנו. וחנו חתן לפני רחם עליו לשינו לדוד יחנם שישא לא יבחה פתחתי על יבושה אל יאלצו ואי לי גם קומך לא יבושה יבושה וקדים ריקם דרכך אדוני עוד יני אוכל תכן למתני ידרכיני בביתך ולמדי נקייתה אלוהי אישי אותך קיוויתי כל היום זכור רחמך אדוני וחסד רכים עולם עם החטות נורא הפשיעה תזכור כרזך זכור לאתה למען טובך אדוני טוב ישר אדוני אל כנראו החטאים בדרך הדרך הנביאים במשפט ואילה מיתנים דרכו כל אוכות אדוני חסד ואמת לנוצרי בריתו ועדותיו למען שמך אדוני וסלחת לעמוני כי רבו מי זה האיש יראה אדוני יורנו בנבחר ונפשו בטוב תלין וזרו יורח שרץ סוד אדוני לראה בוריתו לעוד ים עיניי תמיד אל אדוני כי יוצאים ישר דגלי פני אליי וחוננו כי יחיד ויעני אני צרות לבבי רכיבו ממצוקותי יוציאי נראה אני ועמלי וסלחו לכל אותי רואי אויבי כי רבו ושנאת חמאס שנאונו שמר נפשי ואציני נענה בוש כחזיתי בך תום ויושר יצירוני כי גיבי פתיחה בדרני ישראל עם כל זרותיו והוא יבדת ישראל עם כל אבנותיו אדוני אלו ישראל שמחו נפחה וינחם על הרע לעמך אתנו לחלות פניך כי חסד ומת יקדמו פניך נעל דבישנו נעל דשיבנו וקמילה פניך אתנו לבקש ממך כפרה היום
איום ונורא, משגב לעיתות בצרה, תחיינו, תחוננו, ושמך נקרא, סלח לנו. מרנה דמשמיה, לך מתחננן כעבדה דמלחלן ברי הבלן ליבני תיובטה ולעני הדרעי קם מן כמח, מרנה דמשמיה, לך מתחננן כבר שביעה דמתחלן למרי כולאון בני שביעה וחספה מתפרקין ואמר בן ישראל מסלוטין ומתחנו נמרי ממינך ועצמך פוגנת נסברה דחייה ומתיה, מתרצה ברחמים ומתפייס בתחנו נים, מתרצה ומתפייס למה נמדודל פרוק על הדמי על ממשלבה נמקדמין פרוק יעקב מהרה רחיקה והסיק זה הרי מה דשמיה מחה ומעשה ממית ומחה מעסיק מן שאול אליך יעלמה עבדה דמרי ונפיק בכל הרלמר את האי ויתבר כל הרי עבדך נאמרת אינה נקמך ומסתה ושביה והבה מלכיותה ובאו מנך ומתו מנך ורחמך דין פישין עשה לי חבין נתקפו עלן עד אל הנהבה גמירה בשביה מחה ומעשה רחמים פשוטים ביקשנו ממך כי רבים רחמים ממך חיים טובים שאלנו ממך כי מקור חיים ממך צדקה וחסד עשה עמנו למען שמך אנא אדוני אלוהינו עשר ממנו מבתינו מבתי כל עמך בן ישראל בכל מקום שם דבר וחרב ורעה ורעה ושבי וביזה ומשחית ומגפה ושטן ויצר הרע וכל העים רעים וצער מעמך אליך אדוני נשאתי עיניי שמה כל תחנוני כגודל חסדך גברו יגונותיי וירבו הנחותיי כי כל עוונותיי שתה לנגדך אבר חטאתי אלוהי ישועתי וגם דמעתי שימה בנודך זכרוני ומודי לענה מאודי עד מתי לנגדי תחדש עדיך תמנו לי זדים פחים ומצודים ובהם נלכדים פעמי ידידיך כבוד חגל נצור לעם הזו ועצור וטובך נצור תנה לשרודך מרומים מרומים טוב לי אולטן
תבהל וכדם תנהל דגלי ידודך קבץ מפוזרים בחבלי צר סגורים בלאום אכזרים שרפו מועדיך שדאי נשגבת בכל אשר פעלת כי צדיק אתה וצדק מלאך תשאל את תפילתי ולשיח רינתי כי אתה תקוותי ומי לא יעידך אבינו אב הרחמן אלוהינו ולאבותינו בצר לנו קראנוך גלגל עלינו המון רחמך דרשנו חיים אצלנו היעתר לנו היום וכל יום בתפילתנו ואל תמישנו מסברנו זוכרנו בזיכרון טוב מלפניך חורס ורחם עלינו תארינו מתומות אבוננו יאמונה רחמך עלינו חמול על המח ורחם על החלדה חוס ענק יום רחמך חונה מלכנו ועננו אבינו מלכנו אבינו מלכנו אם את אבינו פועל ואם מרענו מעל אם גבר פישנו אתה צור אישנו אם הרבינו עומר זכור כי אנחנו חומר אם לך חטאנו אדון סלח לנו לך אדוני קיווינו כי אתה אבינו לך פרסנו שעל המציא לנו טעל חושש לך משיח חושש לך משיח וציץ ישע תפריח אבינו מלכנו אבינו מלכנו אבינו מלכנו
אבינו מלכינו רחם עלינו, אבינו מלכינו, אבינו אתה אמינו מלכינו רחם עלינו, אין לנו מלך אלא אתה אמינו מלכינו רחם עלינו. אבינו מלכינו חוננו ועננו כן בנו, עשים עשה עמנו צדק אהבה חסד למען שבך הגדול ראשינו, ואנחנו נולדה ונעשה כי עליך עינינו. זכור רחמך אדוני וחסד רק עם עולם ממאי חסדך אדוני עלינו, כאשר יחנו לך תזכור לנו עבונות ראשונים. מהר יקדמונו רחם ועקידה לנו מאוד עזרנו בשבנו יעשה שמים בארץ. חוננו אדוני חוננו כי רב סבנו בוז, ברוגז רחב תזכור, ברוגז אהבה תזכור, ברוגז עקידה תזכור, ברוגז תמימות תזכור אדוני יושיע המלך יענו קרינו כי ידה יצרנו זכור כפר עננו עוזרנו אלו ישנו על דבר כבוד שמך ואצילנו ברמך תותנו למען שמך שומר ישראל שמור שרית ישראל ועל יובד ישראל. שומר גוי קדוש שמור שרית גוי קדוש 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 שומר גוי רבה שמור שרית גוי רבה יש מרבה שומר גוי מבורך שמור שרית אמן יש מרבה מבורך שבעתנו קבל ושמע צעקתנו יודע תעלומות יתגדל ויתקדש שמרבה ועלמא דיברה קירותי וימליך מלכותי ויצמח פרוקנה ויקרב משיחי חי יכון וביום יכון ובחיי דכל בית ישראל חי יכון וביום יכון ובחיי דכל בית ישראל בהגנה ובזמן קריב ואמרו אמן יש מרבה מברך לעלם ולעל מעלמיה יתברך והשתבח והתפאר והתרומה והתנשא והתהדר והתעלה והתהלל שבהדק קודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואימו אמן מן השמיים תקובל זעקתכם תשמע תפילתכם ברצון ויענה כל עתירתכם ויקוים בנו ובכם לטובה ולברכה מקרא שכתוב אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים ויברך אתכם כאשר דיבר לכם ויכתובכם ויכתבנו האל בספר חיים טובים וכן יהי רצון ונאמר אמן
תתקבל צלותן ובאותן עם צלותון ובאותון לכל בית ישראל קודם אבונת וישמיה והרב אם הוא אמן יהא של אמר רבה מן שמיה חיים וסבא וישועה ונחמה ושזבה ורפואה ושזבה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו לכל עמו ישראל ואם הוא אמן עושה שלום מרומיו ורחמה ועושה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואם הוא אמן קהל קדוש אנחנו רוצים עכשיו לברך אחד את השני כל אחד ישים שתי ידיים על ראש חברו כל אחת שתי ידיים על ראש חברתה עם כל הלב עם כל הנשמה תכוונו תגידו מי שברך אבותינו הקדושים והטהורים אברהם יצחק ויעקב משה ואהרון דוד ושלמה הוא יברך את חברי בבריאות בשמחה בלב טוב בתורה בקדושה בשמחה בהצלחה בגאולה מי שצריך שיהיה שידוך טוב מי שצריך שיהיה ילדים טובים חינוך טוב גאולה שלמה לעם ישראל וכן יהי רצון ונאמר אמן שיר המעלות ממעמקים קראתיך אדוני אדוני שמע בקולי תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני עם עוונות תשמור יה אדוני מי יעמוד כי עמך סליחה למען תברי קיוויתי אדוני קיוותה נפשי ולדברו הוכלתי נפשי לאדוני משומרים לבוקר שומרים לבוקר יחל ישראל אל אדוני כי עם אדוני החסד והרבה עם עובדות והוא יבדה את ישראל מכל אבונותיו יתגדל ויתקדש מי רבה בעלמה דברה חיותה והמליך מלכותה ויצמח פורקנה ויקרב משיחה בחייכון וביומכון ובחדר בית ישראל בעגלה בזמן קריבים הוא אמן יש מרבה מברך לעלם לעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתאומה ויתנשא ויתאדר ויתעלה ויתעלה על שמי דקוצ'ה בריחו לילה מכל פריחתה שירתה תשבחתה ונחמתה אדם איראן בעלמה ומו אמן יש למה רבה משמיה חיים וסבא וישועה ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה שיחה וכפרה ורווח והצלה לנו לכל עמו ישראל ומו אמן עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. קהל נכבד, אנחנו מבקשים שהפיזור יעשה לאט ובמתינות, לא לרוץ, לא לדחוף. אנחנו בהזדמנות זו רוצים להודיע שאם ירצה השם גם במוצאי שבת וגם ביום ראשון נקיים כאן עצרת סליחות מרכזית ואנחנו רוצים להודות מקרב לב למשטרת ישראל מחוז ירושלים, מרחב דוד, נקודת הכותל